had an impact then because of Herzliya with Zoran. That's a 100 meter. Yeah.
Thank you.
שם נוסף, באמת מצד הרצליה, קודק שם, מספר 31, גבעת העונה. I'm not the one.
Thank you.
סיום המשחק בין הנקודות הרצליה לצורן, עם המפוצה 3-0 לטובת הרצליה, כל טוב לשם יותר. שחקנים מצטיינים של המשחק מקבוצת הרצליה, מספר 4, תומי גיבול. ומקבוצת צורן, מספר 35, שוער הקבוצה, עידו שטיינברג.